טוב חברים, בסרטון הזה אנחנו בעצם מתחילים את כל הכיף. אנחנו מעכשיו והלאה ניתן לדמיון שלנו להוביל אותנו. אנחנו נלמד את הפקודה הכי נפוצה והכי קריטית בשימוש במידג'רני, שזה בעצם Imagine, סלש, כמו שאתם רואים בחלק התחתון פה, יש לי את הפרומפט, שזה בעצם הפקודה שאני נותן לבוט כדי לייצר לי את התמונה, ופה אנחנו בעצם נותנים את המייל שאנחנו מעוניינים שהתוכנה תייצר בעבורו תמונה, אוקיי? עכשיו, אני אישית ממליץ לכתוב את הפרומפטים באנגלית. רוב הדברים מבוססים באנגלית, ככה שגם המאגר עצמו מבוסס באנגלית, זה הרבה יותר טוב. יש כל מיני שפות נוספות שעובדות, כמו ספרדית, ראיתי גם סינית, בטח גם כל מיני כאלה שפות ואחרות. למען האמת, ניסיתי כמה פעמים בעברית, הדברים לא עבדו, יכול להיות שזה ישתנה בהמשך, אבל מה שאנחנו נעשה כרגע, זה בעצם, כמובן, מי שיודע אנגלית, להתחיל לכתוב באנגלית, מי שלא, אפשר להיעזר בתוכנה של גוגל טרנסלייט, לכתוב בעצם בעברית מה אנחנו רוצים, ולקחת את התרגום מהאנגלית ולהדביק אותו שמה. כמובן שצריך קצת משחק, אנחנו נלמד בהמשך איך ליצור פקודות הרבה יותר מורכבות, שיתנו לנו תוצאה הרבה יותר מדויקת, אבל בשביל התחלה אפשר לעשות את זה ככה. בואו נגיד שאנחנו מעוניינים לראות כרגע בן אדם, שמסתכל על נוף עם ים, אוקיי? אז נכתוב, בן אדם, בן אדם מסתכל על נוף של ים, amen, looks at a sea view, אנחנו נעתיק את זה, ואנחנו נדביק את זה בשורת הפרומפט במידג'רני, ונלחץ על Enter. עכשיו, שימו לב מה שקורה. בעצם הפקודה עולה לשרת, לבוט, ואנחנו נראה פה בעצם waiting to start, אנחנו נחכה לתור שלנו כדי להתחיל במשימה, בעצם בתמונה. מה שאנחנו נקבל זה בעצם 4 גרסאות של התמונה של הפרומפט שיצרנו. Okay, כמו שאתם יכולים לראות, זה בעצם עולה מ-0 ל-100%, ואנחנו נקבל 4 גרסאות של התמונה שאנחנו רוצים ליצור. כמו שאתם רואים, הנה התמונה שיצרנו, של בן אדם מסתכל על נוף של ים. קיבלנו בעצם 4 אפשרויות. אוקיי? בואו ניצור עוד 2 תמונות. בואו ניצור עכשיו תמונה של חיה לבושה בחליפה. בואו נגיד אריה לבוש בחליפה. סלש, Imagine, ואני אדביק את מה שהעתקתי, Enter. נחכה שהתמונה תתחיל להיווצר. מעולה, הנה קיבלנו עוד 4 אפשרויות, עוד 4 וריאציות של התמונה ששלחנו לייצור, אריה לבוש בחליפה, תמונות יפות. חשוב לציין שבמידה וגם אתם רשמתם את אותו הדבר אצלכם, לא תמיד תקבלו את אותם התמונות, לפעמים זה קשור לזה שהמערכת מייצרת תמיד תמונות באופן רנדומלי, באופן אקראי מחדש, וגם בהגדרות, שגם אותם אנחנו נלמד בהמשך, ככל שאנחנו נתקדם בידע שלנו. בואו ניצור עוד תמונה, ניצור תמונה של רובוט. אלך לגוגל טרנסלייט, רובוט, חמוד, מגיש, מחזיק תפוח,
נעתיק, Imagine prompt, ונדביק ונלחץ על Enter. אוקיי, שימו לב בינתיים שהתמונה שלכם נוצרת ברקע, אתם יכולים באמת לראות כל מיני תמונות שמשתמשים אחרים יצרו. אתם יכולים גם להסתכל על התמונות, גם ללמוד מהפרומפטים שלהם, מה הם כתבו כדי להגיע לתוצאות האלה. זה מאוד יעזור לכם. בהמשך אנחנו נראה איך אפשר בעצם להיעזר בפרומפטים של אנשים אחרים או בתמונות של אנשים אחרים כדי לקבל ולהגיע לתוצאה מדויקת ביותר. הנה שימו לב, כבר התמונה מתחילה להיווצר וקיבלנו. אוקיי, אז שימו לב, גם פה קיבלנו 4 וריאציות של הפרומפט שרצינו, שזה בעצם רובוט חמוד מחזיק תפוח. יופי, מעולה. אז עד כאן הגיע הסרטון הזה, שלמדנו להשתמש בצורה כללית בפקודה של Imagine. נתראה בסרטון הבא.